היה פעם איזו ישיבה אחת, והם היו ברוסיה, ולקחו אותם, רצו לקחת את הבחורי ישיבה לצבא. עכשיו היה איזה רופא שאם אתה משלם לו כסף אז הוא נותן לבחורים שם, רופא גוי, נותן לבחורים שם כתב שהם לא קשירים לצבא, הם לא בריאים, וככה משחררים אותם. אבל זה עולה המון כסף. אבא של שתי בחורים בישיבה שהיו ההורים שלהם עשירים גדולים, לקחו את זה על עצמם ושילמו על כל בחורי הישיבה. תקשיבו טוב רבותיי, מזעזע. את כל בחורי הישיבה קיבלו מהרופא אישור שהם לא בריאים ולכן לא יגויסו לצבא, ודווקא הבנים של שתי עשירים ששילמו את כל הכסף אותם אמרו אתם נכנסים לצבא, אתם לא משוחררים. לאבא שלי תרם את הכל, זאת תורה וזו שכרה, ריבונו של העולם. מה הולך כאן? איזה היגיון יש בזה, תגיד לי. אבא שלי שילם על כולם. זה כמו אבא שלך בא, שילם פלאפל על כל הבחורי ישיבה. אומרים לבן שלך, תשמע, בשבילך אין פלאפל. אבא שלי שילם את הכל. מי שברך אבותינו, יברך את אבא שלך, שתרם פלאפל, ויהי רצון שיזכה גם בתחינה. לא זה שנגיד לך. אין, אדוני, אתה לא מקבל. איך זה יכול להיות? אתם יודעים מה קרה בסוף? כל אותם בחורי ישיבה, שניים, שלא נכנסו, שרצו לגייס אותם, ברחו לארץ ישראל כי לא רצו להתגייס. והשאר נשארו וכולם נספו בשואה. ואלה נשארו חיים. מה אתה מבין בחיים שלך? אבא שלך שילם! למה אותי לא קיבלו? כי אם היית נשאר, היית מת, אז הזיף אותך לשם. אתה מבין משהו בחיים שלך? אנחנו יודעים באמת מה לתכלית הטוב ומה... הלו, תדע לך לפעמים הכיתות שמקטטים אותך מן השמיים, לא לפעמים, תמיד, כל כיתות שמקטטים אותך זה בסוף למאור. תדע לך, בסופו של דבר זה יהיה לתכלית האחרונה של ההצלחה.